לא יודע, זו שאלה אחרת. רק השאלה אם אפשר לדעת או אי אפשר לדעת. גם אם אפשר... אני שאלתי לך אם אתה יודע, אמרת שאתה לא יודע. ואז אמרתי, למה אתה לא יודע? אמרת, אי אפשר לדעת. איך הגעת שאי אפשר לדעת? גם אם אפשר, אז אני לא אצא לי מה יצא לי. אז הבנתי למה יש לי רצון. אולי אם תברר, תגלה שגם אתה לא חייב את זה בכלל, את החוב לבנק. זה יכול להיות. אוקיי, אבל אם אני מרגיש את זה... נגיד שאתה קם בבוקר ומתקשרים אליך לבנק, אתה חייב לנו מיליון. ואתה אומר, איך יכול להיות? אתה אומר, אומרים לך, הנה בוא תבוא, מביאים אותך לסניף, אתה רואה פירוט פעולות, אתה רואה, אתה חייב מיליון. הנה, אתה חייב מיליון, מינוס. מה אתה עושה? אתה מתחיל לחזור אחורה בפעולות. בוא נחזור אחורה, נראה איך הגיע החוב הזה, מאיפה הוא הגיע, מה קרה. ואז אתה עובר בכל החודשים האחרונים, ואתה רואה כל היתרת חוזה, הכל מינוס מיליון, מינוס זה, מינוס זה, אתה אומר, אבל איך זה הגיע, איך זה התחיל? ואז אתה פתאום מגלה שבתאריך מסוים מישהו גנב לך את תעודת זהות, אז הוא חילק צ'קים, אז היה פה ואז היה שם. ואז אתה עכשיו צריך להוכיח שזה לא אתה, או משהו כזה. זה היה נורא יפה. הרבה שזה לא אני. אתה מתחיל לבדוק אחורה, אתה מתחיל לבדוק אחורה. טוב, תקשיב. אם אני מרגיש את זה, אז מה אני אגיד שאני לא מרגיש את זה? תבדוק איך אתה מרגיש את זה. אולי את גדל שאתה לא מרגיש את זה, רק חושב שאתה מרגיש את זה. לא, יש בצד אחד שאתה מרגיש את זה. ובצד הזה אני לא יכול להתאמן. אוקיי, אז יש לך חובות לשלם, תשלם אותן. אז... כן, לגבי הנושא של הרצון, יש בעיקרון שתי שאלות. שאלה ראשונה היא, למה אתה רוצה? למה יש רצון, נכון? מה השאלה השנייה? גם מתחילה בלמה? נגיד שיש רצון, בסדר? שאלה ראשונה היא, למה יש רצון? מה השאלה השנייה? למה נשמע לו? למה אתה רוצה את הצורה הזאת דווקא? נכון. שאלה ראשונה, למה יש רצון? שאלה שנייה, למה יש רצון מסוים? הרי רצון הוא תמיד מגיע בצורה. רצון זה שתי ישויות, רצון מורכב משתי ישויות. רצון מורכב מתחושה של חסר פלוס צורה. אין רצון שהוא בלי צורה. אין רצון שהוא מהו כאילו? אנחנו נדבר על זה עכשיו. אבל בעיקרון, רצון תמיד בא לרצון יש שני חלקים. רצון מורכב משני חלקים שאחד בלי השני אין לו משמעות. אתה נגיד יכול להגיד חסר לי, אם אתה יודע להגדיר מה, אז אתה לא יכול לחשוב שחסר לך. בעיקרון, אבל חסר לי, אבל משהו אתה חושב שחסר לך, כאילו, משהו חסר, כאילו, הרי בשביל לחוות, תחושה צריך להגדיר בעיקרון. צריך שיהיה מוגדר, שיהיה חסר לי משהו, אוקיי? עכשיו, אז הרצון מורכב בתחושת חיסרון פלוס משהו. מצד שני, אז אמרנו, אם יש לך תחושת חיסרון בלי המשהו, אין לך חיסרון. אין, מה זה חיסרון בלי משהו? עכשיו, מצד שני, גם לא שייך להגיד משהו, כאילו, אם נגיד אני אומר לך, תחשוב על פיל, זה לא בעיה. תחשוב על זה שאתה רוצה פיל, זה בעיה. זאת אומרת, אם אתה חושב רק על הצורה, תחשוב על זה שאתה רוצה משהו, זה עושה לך רע? לא. לא, נגיד, תחשוב, נגיד, תדמיין שאתה רוצה בלי לחשוב מה אתה רוצה. אתה יכול לדמיין את זה? יכולים ככה, אתה רוצה לאכול משהו, אבל לא יודע מה. אבל אתה יודע שאתה רוצה לאכול, אתה יודע שאתה רוצה לאכול. לא, לא, זה גם נכון, אתה יודע שאתה רוצה לאכול ואתה יודע שאתה רוצה שזה יהיה טעים, עכשיו אתה רק לא יודע מה יכול למלא את רצונך. אתה יודע מה, אתה רוצה לאכול טעים, ואתה רק לא יודע מה ימלא את רצון. ומה שאני אומר זה ככה. אם אומרים לך, תדמיין שאתה רוצה, בלי לדמיין מה אתה רוצה. אין אפשר. ואם אומרים לך, תדמיין משהו, בלי לדמיין שאתה רוצה אותו. אתה יכול לדמיין, אבל זה גם לא בעיה. הרצון מורכב תמיד משתיים, מורכב מרוצה, מתחושת חיסרון, פלוס צורה. נכון עד כאן? מה זה אומר? מה זה אומר פרקטית? זה אומר שאם בעצם יש לך תחושת חיסרון בלי צורה, אז אין חיסרון. יש לך צורה בלי תחושת חיסרון, גם אין בעיה, נכון? עכשיו השאלה היא, ולכן, מה הוא אמר, ובצדק, מה כזה דבר? על הרצון יש תמיד שתי שאלות. שאלה אחת, למה יש רצון? שאלה שנייה, למה יש את הרצון בצורה הזאת? רצון מורכב שתיים. ולכן שאלה ראשונה, למה יש רצון באופן כללי? למה אני מרגיש שחסר לי בית? אז שתי צורות, אחד, למה אני אומר שחסר לי? אחד, למה דווקא בית? למה חסר לי? אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת. אוקיי. עכשיו אני רק צריך לשכנע אותך שאי אפשר לדעת. אבל אני מדעת. לא, אפשר לדעת. סתם.
אני מסביר עוד פעם, על הרצון יש שתי שאלות. שאלה ראשונה, למה? זה מהות, זה... עכשיו תסתכלו משהו. קודם כל יש שתי שאלות, אחד, למה אתה רוצה? ודווקא משהו מסוים, ולמה אתה רוצה דווקא משהו מסוים? זה כמו, במילים אחרות, למה אתה רוצה להרגיש טוב? ולמה דווקא אתה חושב שזה יותר טוב מזה? יש שתי שאלות שונות. אבל לפעמים זה משמם. אתה יודע שאתה רוצה שיהיה לך עניין. אתה רוצה שיהיה לך עניין, אתה רוצה שיהיה לך אתגר. אתה כן רוצה. אבל לא יודע למה. לא, אתה לא יודע איך למלא את הרצון. עוד פעם, אתה יודע שאתה רוצה משהו מעניין, אתה לא יודע מה יכול למלא לך את הרצון הזה. אבל אתה יודע מה אתה רוצה. נכון? עכשיו השאלה היא כזאת. ברגע שיש לך רצון, מה המהות ומה הצורה? אתה מרוכז? כן. מה הבנת עד כאן? יש רצון, חלק השתיים, הרצון. וכשיש רצון, כאילו, שאני רוצה, אז הוא צריך לבוא עם צורה. אני רוצה משהו מסוים. כי לא יכול להיות רצון שאני רוצה משהו מהות. רצון בלי כלום. כי אם זה רצון בלי כלום, הוא לך בסדר. מה זה? כאילו, אם נגיד אתה מגיע למצב שאתה קם הבוקר, ואתה שואל את עצמך מה אני רוצה, והתשובה אומרת, אני רוצה משהו. רק אז הנה יש לך משהו. כן, כל דבר זה משהו, כן. לא, יש לך משהו. אם אתה לא יודע להגדיר מה זה, אז אין לך בעיה. רק שנייה, ואם אני רוצה... רגע, ריכוז. אם אתה באמת לא יודע להגדיר מה זה לעצמך, אין לך בעיה. עוד פעם, יש בן אדם שאומר, אני רוצה, אני לא יודע מה אני רוצה, ורע לו. כי יש משהו שהוא רוצה, רק לא יודע להגיד מה הוא רוצה. אבל בוא נניח לצורך העניין שאתה מול עצמך, אתה שואל עצמך מה אני רוצה, ובאמת אתה לעצמך אתה לא יודע להגדיר, לא שאתה לא מבין את עצמך, אלא שאתה באמת בדקת הכל, תת מודע, מודע, כל הסעיפים, אתה באמת לא יודע להגדיר מה אתה רוצה. אם אתה לא יודע להגדיר מה אתה רוצה, אז אין שום חיסרון. אם בן אדם קם בבוקר אומר חסר לי, מה חסר לי? וואלה, לא, לא יודע, אין משהו ספציפי שחסר לי. אוקיי, אז סלמה, אז אין שום בעיה. נכון? איפה הבעיה בתחילה? אומר, לא, חסר לי את זה, משהו. נכון? תמשיך, תסביר. עוד הפעם, אמרנו, יש לנו רוצה, רצון, הוא מחלק לשתיים. כאילו, רוצה, הרצון, ואיך אני רוצה, מה אני רוצה, הצורה שלו. לא יכול להיות כאילו רוצה בלי צורה, בלי הגדרה. יפה, עכשיו, פה השאלה מעניין אותי כזאת. ומה שתי השאלות שיש לנו על, על המבנה הזה? למה אני רוצה זה אחד? מה עומד מאחורי הרוצה? ומה אני רוצה את זה? למה רוצה את זה ולא את ההפך מזה? עכשיו השאלה היא כזאת, איפה פה המהות ואיפה פה הצורה? ברגע שיש לך רצון, הוא מורכב משתיים, נכון? ככל שהרצון זה המהות? רגע, רגע, אני שואל, אני אסביר את השאלה עוד פעם. נגיד שיש לך מבנה, יש לך הרי, יש פה הרי מבנה מסוים, יש פה שתיים, יש תחושה של חיסרון שמתלובשת על צורה, מה זה רצון? רצון זה תחושת חיסרון שמלובשת על משהו, זאת אומרת, יש לי תחושת חיסרון שחסר לי משהו מסוים. עכשיו השאלה היא, מה המהות של הרצון הזה? מה מחיה את הרצון? האם תחושת החיסרון או הצורה שאתה רוצה? תחושת החיסרון, מה זה אומר תחושת החיסרון? בוא ננסה להבין, מה זה אומר תחושת החיסרון? הבעיה היא בתחושת החיסרון או בתחושת החיסרון המסוימת? לא, הבעיה היא בתחושת החיסרון. אבל תחושת החיסרון כשעצמה, אין איתה שום בעיה. אם אני מרגישה שחסר לך משהו, נגיד שמישהו בא אלייך לעבודה, ילד אומר לך, אני רוצה שתתני לי פרס. את אומרת לו, מה אתה רוצה? אומר לך, לא יודע. אז מה את עושה? את לוקחת, לא את לוקחת. אין לי פרס, נכון? אמרת שחסר לך משהו, נכון? אין לי כך, פרס. אומרת, לא, אני לא רוצה את זה. אז מה אתה רוצה? אז או שהוא אומר משהו אחר, או שהוא אומר, לא, אין שום דבר אחר שאני רוצה, אז אין שום דבר אחר, אז כך, מה אכפת לך? כי אם אתה אומר, חסר לי, הנה כך, יש לך מציאות שלמה, הנה, קיבלת, מה הבעיה? החיסרון כשעצמו הוא, אין לה שום, אם אתה לא מגדיר מה אתה רוצה ואין קונפליקט מול מה שיש, אז אין בעיה. אם אתה אומר, חסר לי, הנה כך, את מה שיש. לא, אני רוצה משהו אחר, אז אתה רוצה משהו אחר. תחושת החיסרון כאילו זה המהות? אבל בוא נזור, אה? זה המהות? מה לא יכול להיות קיים בלי מה? מהות את זה.
רצון בלי... רצון בלי צורה מוגדרת להגשים אותו, לממש אותו. איך יכול להיות רצון בכלל? כאילו... מה המהות אולי? מה המהות? הצורה. אה? הצורה זה המהות. הרי בלי, אם לא היו צורות, אם לא היו דברים מוגדרים, לא היה יכול להיות רצון. כן, אבל גם השאלה איך אתה מסתכל, אתה יכול גם להגיד, בלי חיסרון לא היה רצון. זה כאילו יש עוד איזשהו, יש פה איזשהו משחק. נכון, ובלי, רגע, ובלי חיסרון, גם לא הייתה שום התייחסות לצורה, לא הייתה משמעות לצורה, כי אם לא הייתה תחושת חיסרון או יתרון, תחושת חיסרון היא תחושת יתרון. אם לא היה חיסרון או יתרון, גם לא הייתה משמעות לצורה. נגיד שאומרים לך פיל, מה אתה מרגיש כלפיו? כלום. עכשיו, מאיפה נובע הרגש שלך כלפי דברים? מתחושת החיסרון או יתרון שיש לך ביחס אליו. מאיפה נובע הרגש שלך כלפי דברים? מתחושת החיסרון סלש יתרון שיש לך ביחס לדברים מסוימים. כן, אבל איך... אם יש בוא נגיד, ניקח רצון לחוד וצורה לחוד, ואז אם רצון לחוד, בסדר, רוצה. כבר הוא צריך גם לדעת כאילו שיש צורה, הוא רוצה צורה מסוימת. הצורה לחוד היא כלום, הרצון לחוד היא כלום, צריך להיות איזה משהו שמחבר, את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, זה ייתן לי משהו וזה לא ייתן לי משהו. אבל מה אפשר לראות פה? שאין תחושת חיסרון בלי להלביש אותה על משהו, וגם אין שום משמעות למשהו בלי תחושת חיסרון שלו. מה זה אומר? כי בעיקרון, אתה בשביל להרגיש משהו כלפי משהו, למרות שמצד האמת אפילו כדי לדעת שמשהו קיים, אתה צריך שיהיה לך תחושת חיסרון. אפילו כדי לדעת, יש פה קיר, אתה צריך להרגיש, אני מרגיש שחסר פה פיל, חסר פה זה, חסר פה זה, חסר פה זה, יש פה קיר. בעיקרון גם לדעת משהו זה תחושת חיסרון. כאילו אפילו אני אומר, יש... אם לא הייתה לך תחושת חיסרון בכלל, אם לא הייתה לך תחושת חיסרון בכלל, לא היית יודע שום דבר. נכון, כי אתה אומר, אני קיים, אני זה מועי. יש אני ויש לא אני, כביכול. כאילו, זה פה, זה כאילו החלוקה בין משהו למשהו. ההבדלה הראשונה זה הבדלה בין משהו למשהו. להגיד יש משהו זה בעצם להגיד חסר משהו אחר. להגיד, יש פה קיר, אני בעצם אגיד, חסר פה משהו אחר. כל יש כולל בתוכו תאין. זאת אומרת, יש זה אין. אם אני אומר רק שנייה, יש לא. צורה, יש צורה. הכי בסיסי. נו? זה צורה, זה צורה. אין הבדל בין הצורה הזאת לצורה הזאת. מה קשור אין הבדל עכשיו? נגיד, סתם דוגמה. נו? עכשיו, עדיין אני כאילו, אני מבדיל בין יש צורה לאין צורה. מה אתה בא לומר בזה עכשיו? כאילו שעדיין יש את, את ההבדלה, את הבייס, כאילו שאני, איך אני בכלל מצליח כאילו להגיד משהו על משהו. הייתה כבר לשם עכשיו. אוקיי. אוקיי, עכשיו אני חוזר ואומר עוד פעם. בוא נתחיל מהבסיס. נגיד שאתה רוצה צורה מסוימת. מי רוצה צורה מסוימת? אתה נגיד. מה אתה רוצה? אני רוצה. גלידה. גלידה. סתם, מה אתה רוצה? ששש, תגיד לי, אתה יכול להיות מרוכז איתנו? לא מספיק שאתה מסיח את דעתך, אתה מסיח גם את דעתו? מה אכפת לך? תרכז פה, לא שם. כדור הארץ ייפול, מה אכפת לך? כן, אני חולה. זה מה שמעסיק אותך עכשיו. מה אכפת לך? כדור הארץ עומד לחרב בעוד 30 שניות, נצלי אותם להבין עוד משהו על עצמך. אולי תבין לפחות משהו. לך תדעי גם מה יהיה בעוד 30 שניות. אתה רוצה לך נגיד שהוא יחרב, ואז אין לך וידאוים, אין לך אתר, את לא יכולה לתת להם פגישה, לא כלום, מה את עושה? זה סיפור, אז נצלי את ה-30 שניות האחרונות. אוקיי, הלאה. עכשיו השאלה היא כזאת, בוא נגיד ניקח אותך. נגיד, קח אתה רצון של עצמך. סתם רצון, אני רוצה... חופש גם כזה. אוקיי, למה אתה רוצה חופש כלכלי? כאילו, מה עומד בהיגיון? מה עומד מאחורי אני רוצה חופש כלכלי? איזה מאמץ. מה? לא רוצה להתאמץ. מה עומד? כאילו, שיהיה לי טוב. זה כאילו, חוסר מאמץ. ליהנות יותר. אני רוצה חוסר מאמץ? אני רוצה אפשרויות. כאילו, שאני יכול לממש אפשרויות. מה זה אומר אני רוצה לממש אפשרויות? שיהיה לי טוב. לא, למה אתה רוצה לממש אפשרויות? בוא נשאול גם, אתה חייב לרצות לממש אפשרויות? לא. מה? לא. אז למה אתה רוצה לממש אפשרויות? עכשיו אני חושב שיהיה לי יותר טוב. אני אשאל את השאלה בצורה שונה קצת. יש משהו שאתה רוצה שעושה לך קצת רע מזה שאין לך אותו? כן. מה? מה? מה לדוגמה?
חופש כלכלי. כן, נו. נגיד, אוקיי. עכשיו, זה עושה לך קצת רע שאין לך חופש כלכלי? כן. אם אני אומר לך, תתכופף לרצפה, תרים את השטר, ויש לך חופש כלכלי, אתה מוכן להתאמץ? בטח. אוקיי. עכשיו, אתה מבחינתך כאילו, זאת אומרת, אתה מבחינתך, אם היית יכול לפתור את בעת החופש הכלכלי, היית פותר. לא, למה אני שואל, למה אני מפליח לנסה איתו את הוולידציה הזאת, את האימות הזה, למה? כל כך נגיד לי, תכף אני אגיד לו לעשות משהו אחר, להיפטר מהבעיה של החופש הכלכלי, הוא יגיד לי, לא, אני לא רוצה, אני רוצה להישאר עם בעיה. קודם כל רציתי לוודא שאם הוא יכול לקבל חופש כלכלי, שהוא אומר, כן, אני מוכן להישאר בלי רצון לחופש כלכלי. עכשיו, אתה מבחינתך, יש לך רצון לחופש כלכלי, ואתה אומר שהיית שמח אם הרצון הזה היה מתמלא. נכון, ומה יקרה שהוא יתמלא? לא, אתה תהיה מרוצה ממנו. הוא לא יהיה חסר לך. נכון, אוקיי, יש לי פתרון משלך. אתה רוצה חופש כלכלי, נגיד? אוקיי, עכשיו אתה חייב לרצות חופש כלכלי? אוקיי. אז יש פתרון פשוט, איך למלא את הרצון לחופש כלכלי. פשוט תפסיק לרצות אותו. וזהו. וזה בדיוק כאילו הלכת ועבדת וקיבלת אותו. זה בדיוק אותו דבר. כן, בסדר. זה על הנייר. אז בואו נבדוק. רגע, עכשיו אנחנו בודקים את זה. אתה רוצה חופש כלכלי, אתה אומר שאתה לא חייב למצוא חופש כלכלי, נכון? אז אתה יכול להיפטר מהנה, בשנייה אחת אתה פותר את זה, אתה בודק מה אני רוצה ואין לי, מפסיק לרצות וזהו. כן, הוא קח חופש ומה שאתה רוצה. נכון. הוא מפסיק לרצות אבל. אה? מפסיק לרצות. לא יודע, הוא אמר שהוא לא חייב לרצות, זה הוא אמר. הוא אמר. לא, בעיקרון אני לא חייב לרצות, כאילו, אני יכול לא לרצות איכשהו. אז הנה, אז אל תרצה. אם סתם לדוגמה. אבל זה פשוט, לא, זה אפילו לא צריך להתכופף לרצפה, אתה אפילו לא צריך ללכת לעבוד בשביל להשיג חופש כלכלי, לדבר, מה הבעיה, חופש כלכלי? כן. אוקיי, לא רוצה. זהו, אתה מלך. זה לא מרגיש לי. אתה יכול לדמיין שיהיה חופש כלכלי. אתה חייב לרצות חופש כלכלי? אה? אתה חייב לרצות חופש כלכלי? עכשיו כן, בוא נלך לשמע מה אתה תגיד עכשיו. אני שואל למה. אה? למה? יהיה לי יותר טוב. למה לך יותר טוב? כי אתה רוצה אותו. אבל למה אתה רוצה אותו? לא יודע. אה? אפשר להגיד, אני אתחיל... לא, לא, תחשוב בהיגיון, אל תלך לי בלא יודע. למה אתה רוצה חופש כלכלי? תחשוב בהיגיון, האם אתה חושב שאתה חייב לרצות חופש כלכלי? תחשוב בהיגיון, האם אתה חושב שאתה חייב לרצות חופש כלכלי? אני לא חייב לרצות חופש כלכלי. אז למה אתה רוצה חופש כלכלי? כי אני בוחר לפרוח בגלל. אתה בוחר לרצות. אתה בוחר לעשות עצמך רע. אתה בוחר לרצות דבר שאין לך אותו. ואתה טוען שאם אתה עוד רוצה להיפטר מהרצון, אתה טוען שאתה רוצה למלא את הרצון הזה בכלל. טוב, בוא נחשב בהיגיון, לכיוון אחר. איזה דבר יכול להיות שמחייב אותך לרצות חופש כלכלי? מה? הראשון? לא, אבל יעשה לו טוב זה לא אומר כלום, כי זה יעשה לו טוב כי הוא רוצה את זה. אבל למה מלכתחיל הוא רוצה את זה? מה הדבר שכאילו... איזה דבר יכול להיות שהוא זה שמחייב אותך לרצות חופש כלכלי? הקיום שלך. הקיום שלך מחייב אותך לרצות חופש כלכלי. כזה שאני קיים פה, אני קורא. רק איך זה שקיים, אז אני כאילו מחפש צורות, כאילו... אתה רוצה חופש כלכלי? אתה חייב לרצות חופש כלכלי? למה יש לי רצון? מה? למה אחרי אני רוצה? מה זה? אם אני לא רוצה חופש כלכלי, אני רוצה משהו אחר. אז כמה אני לא רוצה חופש כלכלי. אבל איך בכלל הגיע הדבר שבכלל אני רוצה משהו על משהו? ואיפה נוצר החיסרון בכלל? או רצון. אדוני, אני שאלתי שאלה. אתה רוצה חופש כלכלי? כן. כן, זה עושה לך קצת רע שלך חופש כלכלי? אם אני מביא לך עכשיו צ'קי 100 מיליון, אתה לוקח אותו? בכלל. ניתן לך חופש כלכלי? אתה מוכן לעשות את המאמץ ללכת לבנק ולהפקיד את הכסף? כן. יפה. אוקיי. זאת אומרת, אתה מבחינתך, גם מאמץ, ללכת עד לבנק, לחכות בתור, ולמסור מספר תעודת זהות, זה טקס. עכשיו, אני אומר לך, יש לי פתרון יותר פשוט. אתה אומר, עזוב, לא רוצה חופש כלכלי. זהו. עכשיו תגיד לי אחרת, לא, אבל אם אני אקבל את ה-100 מיליון, אני גם יהנה מזה שיש לי חופש כלכלי. ומה זאת אם אני אגיד שאני לא רוצה חופש כלכלי, אז אני לא יענה מזה שיש לי חופש כלכלי, אני לא יענה מזה, נכון? לכאורה הבדל, אבל זה לא נכון. כי גם חופש כלכלי אתה תהנה רק בהתחלה, אחרי שכבר יהיה לך חופש כלכלי, אתה גם בכל מקרה תגיד, טוב, יש לי חופש כלכלי, נו, מה זה נותן? אז זאת אומרת, בסופו של דבר, אתה אחרי שכאילו יש לך חסר חופש כלכלי, תקבל אותו, תהנה,
ואז תגיע למצב של כאילו לא רצית אותו מלכתחילה. נכון, אז אם בכל מקרה בסוף, אחרי שתקבל את זה, אתה אומר, כאילו, אתה רוצה משהו, אתה אומר, גם אם אני אתאמץ ואני אשיג אותו, אני בסוף אגיע למצב כאילו לא רציתי אותו. אז מלכתחילה תגיד, אוקיי, בסדר, לא רוצה אותו וזהו. רציתי אותו, אבל יהיה לי משהו אחר, יהיה לי את הבעות אחרות. בוא נדבר על הרצון לחופש כלכלי כרגע, כרצון, על צורה ספציפית. צורה, ועוד יותר, אתה עוד אומר, וגם עוד אחרי זה, עוד אחרי שאני ארצה את זה, ויהיה לי את זה והכל, עדיין אני ארצה משהו אחר. נו, אז מה הגיון? ואיך לוודא לשמור על החופש הכלכלי? כן, איך לוודא שהחופש הכלכלי לא יקטן? כן. וגם החובות שלך לא משתתפים במאה מיליון, כי הכסף אתה רוצה הרבה יותר, וכו'. עכשיו השאלה היא, אז למה בעצם אתה רוצה חופש כלכלי? אתה חייב לרצות חופש כלכלי? לא. אוקיי, אז נו, אז שחרר את הרצון. לא רוצה שאלה שלה, מה אני אעשה? אז כאילו אני... תנוח, זה יוצא משהו אחר. שש, תנוח. לא, זה הבעיה, הגוף פתאום קם ועושה משהו, כאילו... מה אכפת לך? אתה תנוח. אה? אתה תנוח, שהוא יעשה מה שהוא רוצה, אתה תנוח. לא, בא לך איזה רגע אחד כזה לנוח מהרצונות? שאני עושה את זה הרבה. לא, לגמרי, אבל ששום רצון אין. שאם שואלים אותך מה אתה רוצה, אפס. אבל אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה אומר לך, אני לא רוצה כלום, נניח. אבל גם כשאתה לא רוצה כלום, תוך כדי זה אתה רוצה, לא, תוך כדי זה אתה רוצה שלא יהיה רעידת אדמה, ואתה רוצה להיות בריא, ואתה רוצה להיות זה. אתה לא באמת לא, אתה לא באמת משוחרר לגמרי מכל הרצון, אתה לא באמת חווה ברגע אחד, באמת, אתה יודע מה זה לא רוצה כלום? זאת אומרת, שאם אלוהים אומר לך, תקשיב, אני עכשיו מתכנן איזה אסון. מה אתה אומר? אתה אומר, סבבה. אבל מה זה אסון? כאילו, לא רוצה כלום, זה מצב שבו כל האופציות של המציאות טובות לך באותה מידה, או שוות בעיניך. אני לא רוצה כלום, פירושו שכל האופציות שיש במציאות שוות בעיניך. כל האופציות האפשריות שיכולות להיות שוות בעיניך. זה נקרא לצאת לחופש מהרצון, זאת אומרת שכל האופציות של המציאות שוות ערך בעיניך. עכשיו, אני שואל אותך, אז תפסיק לרצות. וזהו, כאילו, לא בא לך לזה יום אחד של חופש, שמבחינתך אתה אומר, זהו, מבחינתי לא אכפת לי מכלום, כאילו, לא במובן הרע, אבל כאילו, באמת לא אכפת לי מכלום. נגיד שהיית אלוהים, והייתי שואל אותך, מה אתה רוצה? היית אומר, לא אכפת לי, נעשה מה שבא לי, כאילו, זה לא משנה, נעשה ככה, נעשה ככה, עליי זה לא משפיע. יום אחד להרגיש שהמציאות אין לה כוח עליך. כשאתה במציאות, אתה מרגיש שאתה כזה קטן, ושיש איזו מציאות שיכולה פתאום להפתיע אותי, יכולה פתאום משהו. אז כאילו יום אחד להרגיש, וואלה, המציאות לא יכולה להם עליי. אין שום דבר במציאות שיכולה לדפוק את התוכניות. אבל בשביל זה, אבל בשביל זה צריך לצאת מהרצון לגמרי. אם אתה אומר, אני רוצה, ביפ, אין רוצה. אוקיי, המציאות יכולה לבוא להם עליך? לא. הבנק יכול להם עליכם את החובות לעצמך? מה שדיברנו קודם? לא. אוקיי, אז לכאורה, תפסיק לרצות. איך עושים את זה? לא, אני רק שאלתי אם אתה חייב לרצות. אמרת שלא. אני לא חייב לרצות דבר ספציפי, אבל בסופו של דבר, כאילו דבר, אני יכול להגיד, בסופו של דבר יהיה רצון למשהו. למה? ככה זה קורה, אצלי. אתה חייב לרצות משהו? אם אני לא ארצה את זה, בסדר. אז אני לא רוצה את זה. אתה חייב לרצות משהו? אה? אתה חייב לרצות משהו? לא, אתה חייב לרצות משהו? לא, בתפסים אני לא חייב לרצות משהו. נכון. אתה חייב לרצות משהו? אתה חייב. מה אתה חייב? אתה חייב לרצות משהו. מה, למה? כי אם אתה לא רוצה, כי בגלל שאתה קיים, אתה חייב לרצות. אז מה? מה, באמת? כן. למה? הכיסא רוצה משהו? את חושבת שהוא רוצה משהו? כן. כן? שישבו עליו. זה נכון, במידה מסוימת. הוא רוצה. הכיסא קיים בעינייך? כן, הוא רוצה. הוא בנוי בצורה כזאת, בשביל שישבו עליו, אז הוא רוצה שישבו עליו. בכלל עושה לו טובה כשאת יושבת עליו. בכלל עושה לו טובה, הוא רוצה. גם עושה לו טובה, כן. גם סוג שלו עושה לו טובה. שאלת אותו? אולי הוא מנסה לנוח שלא ישבו עליו. אני מבינה שהוא רוצה שישבו עליו. באמת, איך הבנת את זה? כי הוא בנוי ככה. זה כמו נגיד ש... נגיד ביבי או מישהו יגיד, אני בכלל עושה טובה לאזרחים, הם בנויים שאני אקח מהם. איך הגעת לזה? הם בנויים, אתה רואה, אני מבקש, ומחוקק חוק, הם משלמים, הם בנויים לזה. גם את כאילו מנצלת את החלשים, את אומרת, הוא לא יכול לדבר,
אני אנצל אותו, אני אשב עליו, ואני אגיד, לא, הוא בכלל רוצה שאני אשב עליו, אני בכלל עוזרת לו שאני אשבת עליו, בכלל ממלאת את רצונו. זה כמו שיאיר, מה יאיר אמר? יאיר אמר, אתה יודע למה ריקי צריכה להגיד תודה שעכשיו היא משלמת עוד 300 שקל כל חודש? כי בזכות זה היא רכשה ביטוח שיהיה לה עבודה. היא בכלל, אני עשיתי לה טובה שאני בכלל לקחתי ממנה כסף. אני בכלל רציתי לעזור לה שלא תגיע לקריסה כלכלית, לכן לקחתי לה את הכסף. אני בכלל עשיתי לה טובה. זה שאני לקחתי לה עוד כסף, אני בכלל עשיתי לה טובה, אני בכלל נתתי לה כסף שלקחתי ממנה. הוא בכלל עשה טובה, הוא בא ואמר לה, תגידי לי, מה את מעדיפה? שלא יהיה לך כסף בכלל? או שאני אקח לך 300 שקל כל חודש? טוב, טוב, תקח לי 300 שקל כל חודש, אבל מה האמת? שאם הוא היה שואל אותה, את אומרת לו, לא. אני מעדיפה שלא יהיה חסר לי, אבל תיקח מהשני, למה תוקח ממני? אבל הוא אומר, לא, אני עשיתי לה טובה שלקחתי לה כסף, אני בכלל מציל אותה. וגם את עושה, אני בכלל עושה טובה לכיסא שאני יושבת עליו. טוב, עכשיו אני שואל שאלה. הכיסא הזה קיים לדעתך? הוא רוצה משהו? עכשיו, תהי רצינית, אני חושבת שכיסא רוצה משהו? לא, הוא לא רוצה. אוקיי, אבל הוא קיים. עכשיו, זה שהוא קיים, זה אומר שהוא חייב לרצות משהו? את לא יכולה להיות כיסא, להיות רובוט שלא רוצה כלום? אני יכולה. אוקיי, אז למה את רוצה משהו? כי מה? השאלה היא כזאת, מה יכול להיות שמחייב אותך לרצות משהו? אתה מבטיח. אז מה? מה מחייב אותי? מה יכול להיות שמחייב אותך? או דוגמה, אני רוצה לישון. כאילו, אני הולך לישון. זה לא שאני אבד. אדוני, אני שאלתי שאלה. יש לך תחושה שאתה רוצה משהו? כן. התחושה הזאת חייבת להיות קיימת, כן או לא? כן. מה? לא. כן. לא? לא. אז למה היא פה? אתה גורם להיות קיימת או משהו אחר גורם להיות קיימת? אם אתה גורם להיות קיימת, אז אתה יודע, במקרה אתה פותר הכל, אתה אומר וואלה. אני נותן לפירוש. סיימנו. אני נותן לפירוש. אין בעיה. הפירוש הזה... זה שהיא קיימת, היא חייבת להיות קיימת תחושת הרצון? כן. למה? איך אמרת את זה? לא, את יכולה להגיד, בשביל להרגיש שאני קיימת, אני חייבת לרצות משהו, סבבה, נניח. אבל מי אמר שאת חייבת להרגיש שאת קיימת? אני יכול להגיד, תראה, כדי להרגיש שאני קיים, אני חייב לרצות משהו, אבל מי אמר שאני חייב להרגיש שאני קיים? זה גורם לשם את תופס. אה? זה לא תלוי בבן אדם. מה אתה לא תופס? בפשיטות, בפשיטות. אתה חושב שאתה רוצה משהו, אתה חייב לרצות אותו? זה גם מה ששאלתי, מה המסובך? אני לא חייב לרצות כלום. לא חייב, כאילו... אז יש לך בעיה, מציג לך משהו בחיים? אתה לא רוצה את זה, וזהו. אתה כאילו איך אתה פותר את הבעיה, אתה כאילו מראש כבר, כאילו כמו מכונת זמן. אתה כבר תחשוב שהלכת ועבדת והתאמצת והשגת ונהנית וזה, ואז הגעת לזה שלא רצית. אתה כאילו מקצר תהליכים. זה כמו שאתה אומר לי, בוא תאבד. קצר את כל התהליכים, מה אתה רוצה? לא, אבל להתאבד, אתה לא יודע מה יקרה אחר כך. אבל... ואז מה אני אעשה? למה צריך לעשות? ומה תעשה אם תשיג את הרצונות שלך? ומה תעשה אם תשיג את הרצונות שלך? מה תעשה? אתה, יש לי שאלה, אתה קם בבוקר לעבוד נגיד? תעריתי. לפי למה? כדי למלא את הרצונות. כן. ואם תשיג את הרצונות, מה יצא לך מזה? מה אתה עושה אחר כך? לא רצונות. נו, אז בשביל מה להתאמץ לעבוד אם בכל מקרה יש רצונות אחרים? בסדר, אני יודע. נו, מה? מה הם להרגיש שלהם? בשביל מה להתאמץ לעבוד אם יהיה אחר כך רצונות אחרים? לא, זה ברור לי לשמש. נו, אז למה להמשיך לעבוד? אתה אומר, לא, אולי אני אוכל לנוח מתישהו. אולי פתאום יהיה משהו, ואולי אני אצליח למלא את כל הרצונות, ואז אני אוכל לנוח. לא, אולי אני אצליח, אבל אני לא ככה אצליח, אולי אני אעשה לי איזה חיים נוחים איכשהו. אוקיי, נו, ומה תעשה כשיהיה לך חיים נוחים? מה תעשה? תנוח. מה זה נוחים? תנוח. אז אני אומר לך, תוותר על הרצונות, ואין לך חיים יותר נוחים. אני אתן לך דוגמה, נגיד שיהיה לך חיים נוחים, אתה אומר, תראה, במקום שיהיה לי כל כך הרבה רצונות, יהיה לי קצת רצונות. לא מחויבים, נכון? יופי, פה אני חייב להגיד משהו. שכמו שאני מבין, ואני עולה כאילו בסביבות. כמו שאני חושב שאני מבין. חושב, אז באמת הרצונות שלי מתחילים כבר להיות יותר כלליים. מה שאני רוצה אוטו, אני רוצה... שנייה. אתה מתכוון למה יותר גדולים. כן. בסדר, אותו דבר. טוב, אני אומר עוד פעם, אז לכאורה. תוותר על הרצונות. תראה, אתה רוצה שיהיה לך חיים טובים? מה זה חיים טובים לך? בלי שום רצון, עם קצת רצונות.
מה זה יהיה רצון לך להתחיל בו שתקות? לא, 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 בוא נהיה ריאלים, אתה עכשיו עובד? אוקיי, אם היית יכול להתעשר, היית לוקח את האופציה הזאת? יפה. אתה רוצה שלך חיים טובים? מה זה אומר חיים טובים? שלא רוצים הם כלום? או שיש בהם רצונות כאלה נחמדים, קטנים? בעיניך, כן, רצונות קטנים, נחמדים. אז אני נותן לך פתרון עכשיו לעשות את זה. קח את הרצונות שיש לך היום, את כל הרצונות הקשים והגדולים תוותר עליהם, תמשיך לזה כמה רצונות קטנים ונחמדים כאלה. למה לך לעשות את כל המסלול הארוך וללכת ולעבוד וזה וזה וזה, ואז בסוף להישאר עם שלושה רצונות קטנים? קח עכשיו את כל רשימת הרצונות. מה שאתה אומר, עזב, זה אין לי כוח להשיג. בוא נגיד לא רוצה עוד זה, זה ארוך מדי, בוא נגיד שאני לא רוצה, נשאר עם את שלושה רצונות כאלה קטנים של המשחק וזהו. אנחנו, זה נשאר על הזמן, זה משהו יפה, עשיתי את זה פעם. אני יכול להתברך. משהו בדוגמה הזאת. הנה, תעשה את זה עכשיו, עכשיו תעשה את זה. אבל אז זה כאילו, זה מאבד מה... עוד הפעם, יש כזה משחק. אתה באמת כל כך נהנה לקום בבוקר לעבוד? אתה באמת כל כך נהנה לקום בבוקר ולראות משהו שיש שם שאין לך? אבל אתה אומר, כן, כן, איזה כיף. אבל זה ישמם לי, ואז אני אחפש משהו שיעשה לי... לא, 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 לא. זה באמת תעשה לי לך הרבה מאוד כסף. לא תנוח. לא ישן ממך. זה כמו הסיפור מדעי. לא ישן ממך, לא ישן ממך. ואם יהיה לך הרבה כסף, לא ישן ממך. נו, אז איך אתה לא... בסוף אני לא אצליח לנוח, בסוף אני לא אצליח כאילו... עכשיו מביאים לך 100 מיליון, אתה הולך להפקיד? כן. אתה לא מפחד שישאר ממך? אה? לא, זה כבר מחיה אותי רק גם... אתה לא מפחד... אוקיי, ואתה לא מפחד שזה יהרוג אותך, שזה ישענן אותך אחר כך? זה יכול לעזור לי הרבה צרות, כן. נו, אז אתה לא מפחד? אתה תיקח את הסיכון? כן. אוקיי. אז אני אומר, תוותר על חלק גדול מהרצונות, ותרגיש כאילו כבר יש לך את 100 מיליון. זה לא מספק אותי, זה מרגיש כאילו... הרעיון, כן. מה, אתה לא צריך כלום, מה אתה צריך? מה אתה צריך? זה לא מספק, אתה צריך לשאול אותי מה אתה רוצה. מה אני רוצה? יש משהו שאתה חייב לרצות אותו? לא. אוקיי, אז למה אתה רוצה דברים? טוב, בוא נשאל שאלה. מי חושב שיש לו תשובה לשאלה, מה יכול לגרום לבן אדם להיות חייב לרצות משהו? מה ענית? למה הוא רוצה? כי הוא רוצה. כן, נו. לא, זה לא אמר כלום. אוקיי, מה יכול לגרום לך לרצות משהו? אתה יודע? נראה לי שהרצון הראשון הוא... ומה גורם לרצון הראשון הזה להיות קיים? לשם את האלמנט שאתה חושב שאין לך את הדבר. הכיוון הזה? מה? הכיוון הזה? הכיוון, כן. אוקיי. קודם כל, אתה חושב שזה חסר לך. ומשם... לפני אתה חושב, בלי אתה חושב, מה יכול להיות שגורם לבן אדם לרצות משהו? איזו תשובה אפשרית? מה גורם לך לרצות משהו? אני חושבת שאתה רוצה משהו. לא, זה לא נכון, זה לא נכון. למה? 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 אני חושבת שההפרדה... שש, רגע, למה? למה אתה חייב לרצות משהו? אם אתה קיים, אתה חייב לרצות משהו. הכוונה היא, כשאתה קיים, אתה תמיד רוצה משהו. אבל למה? גם הכיסא קיים, הוא לא רוצה, או אתה לא חושב שהוא רוצה. אז למה? אם אני שואל, למה אין לי תשובה? המציאות קיימת? כן, היא רוצה משהו? היא באמת רוצה משהו? אם אתה רוצה משהו, אתה עושה את זה, נכון? אז היא לא, לא יודע אם היא רוצה משהו. המציאות הכי קיימת, נכון? היא רוצה משהו? מציאות. נו, אז מה זה אומר? שאם אתה קיים, אתה חייב לרצות משהו? מרגיש שינוי. אתה רוצה להרגיש שינוי? למה אתה רוצה להרגיש שינוי? חוץ מזה, גם אם אתה רוצה להרגיש שינוי, אתה כבר מרגיש שינוי. אתה לא צריך לרצות בשביל זה משהו. מה? אם אני לא יוצא כלום, אז איך אני ארגיש שינוי? אוקיי, אז אם לא תרגיש שינוי, מה יקרה? למה אתה רוצה להרגיש שינוי? כי אני רוצה משהו אחר, אבל למה אתה רוצה משהו אחר? תראו, בואו נשאל שאלה אחרת, מה הדבר שאם הוא לא היה, לא היית יכול לרצות? מה הדבר שלא היה? שאם הוא לא היה? מה? מה? הקיום שלך. באמת? אם אני לא מישהו אני קיים, מה אני רוצה? אם נגיד אתה רוצה, נגיד, חופש כלכלי. מה הדבר שאם היה לך אותו, לא היית יכול לרצות חופש כלכלי? או לא, סליחה, מה הדבר שאם הוא היה שונה, לא היית יכול לרצות חופש כלכלי? מה אתה רוצה להגיד? חיסרון. מה? חיסרון.
איזה חיסרון? של מה? אם לא היה, מה? חיסרון גורם מרצון. לא, אם הייתי שלם. אוקיי, בוא נתקדם. בוא נתקדם. אולי הכסף. בעיקרון, את כל מה שאנחנו מדברים פה, אפשר עכשיו למתוח את זה על הרבה מאוד שעות. ולעבור, ואתה תיתן את כל התשובות האפשריות, ואנחנו נראה להן לא נכונות, ואז נעבור לשלב הבא. אבל בוא נתקדם קצת, בסדר? הוא אמר דבר נכון. עכשיו, ברמה האידיאלית, אמורים לעבור את כל המסלול הארוך. ולשבת, ואולי זה בגלל זה, ואולי זה בגלל זה, ואולי זה ככה, ואם זה ככה, וזה ככה, עד שבסוף תהיה חייב להגיע לתשובה מסוימת. זה ההבדל בין אני מבין שזאת התשובה, לבין אני מבין שזאת התשובה. מה הכוונה? נגיד שעכשיו הוא נותן תיאוריה. ואני אגיד כן, נכון, ונמשיך במה שהוא אמר, אבל השאלה אם אתה באמת מבין ב-100% שזאת התשובה לשאלה? לא, כי אתה לא חושב שהיא מחויבת. אבל אם נעבור את כל המסלול וכל הפה וכל השם, בסוף, כן, וואלה, באמת זאת התשובה. לכן, גם כשאתה יודע את האינפורמציה, אתה צריך לראות שאתה בטוח שזאת האינפורמציה הנכונה. בכל מקרה, ככה, הוא אמר תשובה נכונה, הוא אמר, יש משהו שאם הוא לא היה, לא היית יכול לרצות. מה? אם לא היה חיסרון. להגיד, אני רוצה, להגיד, חסר לי. אם לא היה חסר לך חופש כלכלי, לא היית יכול לרצות חופש כלכלי. זה נכון להיות הדבר, אם לא היה לי רצון. אז איך יכול להיות בן אדם שיש לו חופש כלכלי והוא עדיין רוצה חופש כלכלי? איך יכול להיות בן אדם שאוהבים אותו ועדיין רוצה שאהבו אותו? תשובה. אם אוהבים אותך, יכול להיות בן אדם שאוהבים אותו? כן, ועדיין רוצה שאהבו אותו? איך יכול להיות? אבל לא חזר, אבל איך יכול להיות? אבל... אלא מה התשובה? זה שאוהבים אותו, הוא לא רוצה שאהבו אותו במה שכבר אוהבים אותו, הוא רוצה שאהבו אותו במה שחסר לו שאהבו אותו. זאת אומרת, מה מאפשר לרצון להיות קיים? החיסרון, נכון? יפה. אז מאוד יכול להיות שמה מחייב את הרצון להיות קיים? שימו לב למילים. מה מאפשר לרצון להיות קיים? החיסרון. מה מאפשר לך לרצות משהו שהוא חסר לך? מאפשר. מה מאפשר לך לרצות שיהיה לך? זה שזה חסר לך, שאתה חושב שזה חסר לך. עכשיו אני אשאל שאלה אחרת, האם זה יהיה נכון לומר שמה שמחייב את זה שתרצה זה זה שזה חסר לך? למה לא? מה ההוכחה שלו? יכול להגיד, זה חסר לי. לא רגע. ואין לי בעיה עם זה. אבל איך יכול להיות רצון וחיסרון זה לא אותו דבר? מה זה רצון? מה זה רצון? חסר לי. חסר. אז אנחנו הולכים למה שהסברת לנו עם האין סוף. חסר לי יחסית. אני יכול גם כאילו להגיד שחסר לי. אז אתה רוצה את היחסית שחסר לך. לא, אבל אני יכול להגיד שאני גם רוצה. השאלה כזאת, אם חסר לך משהו, אם לא היה חסר לך משהו, היית יכול להגיד שאתה רוצה אותו? לא. אוקיי, עכשיו, אם חסר לך משהו, זה גורם לך לרצות אותו? כן. יפה, על פניו, כן, חסר לי. מה זה חסר לי? אני מרגיש בחסרונו של הדבר, אני רוצה, זה מרגיש בחסרונו של הדבר. עכשיו, השאלה היא, האם אתה חייב לרצות מה שחסר לך? כן. לא? אז למה אתה רוצה? רק שנייה. על פניו התשובה היא שכן. יש פה קונפליקט. על פניו התשובה היא שכן, למה? כי רוצה וחסר זה אותו דבר. להגיד, אני רוצה בית, זה להגיד חסר לי בית, זה אותו דבר. להגיד אני רוצה בית ולהגיד חסר לי בית זה לא אותו דבר? להגיד חסר לי בית ואני רוצה בית זה אותו דבר או לא? אבל זה מה החיוב וזה מה שלי להגיד. להגיד אני רוצה בית, בסדר, אבל זה אותו רעיון? כן. יפה, אבל זה לא אותו דבר. למה? כי אתה יכול להגיד חסר לי מחלת סרטן. זאת אומרת אני רוצה מחלת סרטן? האם כל מה שחסר לך אתה רוצה? אני רוצה להבין את זה, נשמע חשוב. האם אתה רוצה את כל מה שחסר לך? לא. יכול להגיד... לא, זאת אומרת שיכול להיות שיהיה משהו שחסר לך, ולא תרצה אותו. חסר לי סרטן, אני לא רוצה סרטן. יפה. אז למה אתה רוצה דברים אחרים שחסרים לך? בגלל שאין שלמות. מה? אז אתה אגיד מה שאני מבין. קודם כל יש חיסרון. חיסרון כללי, זה כמו רקע. מה חסר לך? את כל מה שאין כרגע. כל מה שאין. מה, יש לך את כל מה שיש? מה אין לך את כל מה שאין, קרים? יש אינסוף אפשרויות. יש אינסוף אפשרויות. כן. בתוך אינסוף אפשרויות יש אפשרות אחת שקיימת כרגע. אז מה יש לך? מה שאתה חושב, את האפשרות שקיימת כרגע, מה אין לך? את כל האפשרויות שלא קיימת כרגע. הבנתי. הן חסרות לך. עכשיו, חלקם אתה רוצה, חלקם אתה לא רוצה. עכשיו, אתה לא יכול לרצות אפשרות שלא חסרה לך, אבל לא כל אפשרות שחסרה לך אתה רוצה. אוקיי. אז תאר לך
כן, אבל למה אתה חושב שזה שמחת טוב? כי אתה אומר, כי אז יהיה לי את מה שחסר לי. כן. אבל גם מחלת סרטן אין לך, ואת לא אומרת, וואלה, רק אני סוגר את עוד מחלת סרטן, יהיה לי טוב. אתה טוב. אה? זה לא הייתי חושב אותה, כאילו להבין, כאילו, מה חסר לי, מה חסר לי? לא, חסר לך גם דברים רעים, לא רק דברים רעים. כן, אבל אפילו בינות. יש גם דברים שאתה אומר, זה לא חסר לי. אין לי את זה, אבל זה לא חסר לי. איזה חסר לך? זה חסר לך. לא, כמה לראות, סתם מבוא המחלה וזה, זה טוב דיונים, כאילו, לא הייתי חושב על זה לפעמים. יש הרבה דברים שאתה לא חושב עליהם. כן, לאט לאט, בוא נתחיל להקל. טוב, לאיפה כל זה מוביל? אני אגיד לאיפה זה מוביל, אתה יודע לאיפה זה מוביל? לאיפה זה מוביל? ספר, יאללה, רוץ עד הסוף, לאיפה זה מוביל? עד הסוף, אולי. עד הסוף, רוץ, רוץ. עד זה שאין הבדל בין יש להם. רוץ, הלאה. איך מהשאלה הזאת מגיעים למסקנה שאין הבדל בין יש להם? איך מהנושא הזה אפשר להוכיח שאין הבדל בין יש להם? בוא נגיד אם יש כאילו חיסרון כללי. איך מזה הגענו שאין הבדל בין יש להם? שבסוף רוצים 100%. שלא כל דבר חסר. מה? אם זה חסר, חשתי עליהם. גם את הדבר וגם את האחר. איך הגענו שאין הבדל בין יש להם מהשאלה הזאת? שעושים במה אחוז בין מה חסר. איך מהשאלה הזאת אפשר להוכיח שאין הבדל בין יש להם? מה הייתה השאלה? תמשיך, כן. יש. צורת הרצון זה יש. אני יכול להגיד, להלביש את הדוגמה הזאת על יש להם. איך אני אלביש את זה? אתה יכול להלביש? כן. אתה יכול, זה לא הוכחה. לא, זה מתלבש. גם זה לא הוכחה. הוכחה זה המהות של הדבר היא משהו. זה לא אני יכול להלביש או זה מתלבש על. נכון. לא, אבל אל תרוץ לשם, יש לפני כן עוד הקדמה. בוא נשאר על הרצון עצמו. איזה שאלה יש פה על הרצון? איזה שאלה יש פה על הרצון? למה אני רואה חיסרון? למה אני רואה חיסרון? חסר? לא, זה כיוון אחר. זאת אומרת, למה אתה רואה חיסרון? חסר. תראה, אני יכול להוכיח לך שחסר משהו. איך אפשר להוכיח שחסר משהו? כי לא יכול להיות שני דברים מקבילים שוטרים בו זמנית, נכון? זאת אומרת, בוודאות שחסר משהו. מצד השכל, דבר היפוך חודש 2. אם דבר היפוך חודש 2, זה אומר שבטוח שאחד מהם חסר. אז אם אחד מהם חסר, אז חייב להיות רצון. נניח. יש הרבה כיוונים לתחקיר הזה. בכל מקרה, הנושא הזה מוביל לכזה דבר. יש פה שאלה רצינית. מצד אחד, נגיד אני רוצה משהו, זה נגיד אני מרגיש שהוא חסר לי. אם לא היה חסר לך, אולי אתה יכול לרצות אותו. ואז לכאורה אתה יכול להגיד, אתה יודע למה אני רוצה את זה? כי זה חסר לי. מצד שני אתה יכול להגיד, אז מה אם זה חסר לי? יש דברים שחסרים לי, שאני לא רוצה אותם. אז אתה יכול להגיד, לא נכון. מה לדוגמת חסר לך ואתה לא רוצה, נגיד, מה אתה לא רוצה שחסר לך? סרטן, לא? יפה. ועכשיו אפשר להתחכם עוד ולהגיד, לא נכון, גם מחלת סרטן אני רוצה. אמנם פחות, אבל גם רוצה. למה שתרצה מחלת סרטן? כי גם במחלת סרטן יש יתרונות כלשהם. מה שאומר שגם מחלת סרטן בתת מודע אתה רוצה. אז למה אתה לא רוצה אותו בפועל? כי בפועל אתה רואה בו פחות, אתה רואה, יש דברים אחרים שאתה רוצה יותר ממחלת סרטן. אתה אומר, תראה, להיות חולה סרטן אני רוצה קצת. דברים מסרטן אני רוצה יותר, אבל מה האמת? שכן, אני רוצה גם את זה וגם את זה. אז לכאורה הגענו למסקנה שכל מה שאתה חסר לך, אתה באמת רוצה. אבל אז זה גם כן לא מדויק. למה זה לא מדויק? כי אז אתה אומר שאתה רוצה בגלל היתרונות, לא שאתה רוצה בגלל שזה חסר. ודבר נוסף, אז למה את זה אתה רוצה יותר מזה? הרי שניים חסרים לך באותו מידה. אם הרצון נובע מעצם החיסרון, אז למה יש דברים שאתה רוצה יותר ויש דברים שאתה רוצה פחות? שימו לב, אם נאמר שהרצון נובע בגלל החיסרון, השאלה תהיה למה יש דברים שאתה רוצה יותר ויש דברים שאתה רוצה פחות. ולכאורה מכאן אפשר להוכיח, הוכחה, שהסיבה שאתה רוצה משהו מסוים, זה בגלל שאתה חייב לרצות את המשהו המסוים הזה. דרך אגב, תשובה אפשרית לשאלה למה אני רוצה חופש כלכלי, תשובה אפשרית יכולה להיות, כי אני חייב לרצות חופש כלכלי. עכשיו, למה התשובה הזאת לא קופצת? וזהו. אתה יודע למה אני רוצה את זה? כי אני חייב לרצות את זה. מחויב. אין, מחויב. זה המחויב. אז אתה יכול... עכשיו, למה לא קופץ לך התשובה הזאת? אתה אומר, רגע, אני לא חושב באמת שאני חייב לרצות חופש כלכלי. אז אם אתה לא באמת חושב שאתה חייב לרצות חופש כלכלי, אז למה אתה רוצה אותו? אז אתה כי הוא חסר לי. אז אם הוא חסר לך, אז אתה יכול להגיד לו, הוא חסר לי ולכן אני רוצה אותו. וכשאין אותו, אני לא ארצה אותו יותר. אוקיי, אז אם אתה חייב לרצות אותו כי הוא חסר לך, אז למה לא, אתה לא רוצה את כל מה שחסר לך? אבל כל שאני רוצה את זה בעוצמה, כמו שדימה אמרת בסרטן, לדימה. אתה רוצה חופש כלכלי? למה?
אתה חייב לרצות אותו? אתה יכול להגיד כן, כי הוא חסר לי, וכשאין לי אותו אני לא ארצה אותו יותר. אתה יכול להגיד, לא, אני לא חייב לרצות אותו, אז שואל, אז למה אתה רוצה אותו? יכול להיות שאני רוצה אותו בעוצמה מסוימת, כמו שאמרת, אם אני רואה שסתם... למה אתה רוצה אותו? אה? למה אתה רוצה אותו? עושה לך רק קצת? חופש, זה שאתה רוצה חופש כללי, זה עושה רק קצת רע? אם היית יכול להיפטר מהרצון הזה, על ידי שהיית לוקח את הצ'ק, היית נפטר? כן. אתה יכול להיפטר ממנו בעוד צורה, על ידי שתוותר עליו. כן. נו, אז תוותר עליו. אבל זה... אין... אין אני זה... מסביר עוד פעם, אם אתה תחקור עוד פעם, אפשר לשבת על זה הרבה. ואם תרצה, נשב על זה הרבה. אבל בעיקרון זה עובד ככה, אם אתה תחקור, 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 אתה בסוף תגיע להבנה, וואלה, אני יודע למה אני רוצה חופש כלכלי. כי זה חסר לי. כי אובייקטיבית זה חסר לי. ואני רוצה את מה שחסר לי. אבל אז תהיה השאלה, אבל אז תהיה השאלה, כן, באמת? אבל אז תהיה השאלה, באמת? מה, אתה רוצה מה שחסר לך? אז למה יש דברים רעים שחסרים לך ואתה רוצה אותם פחות סלש לא רוצה אותם? הרי אם זה, הרי אם אתה רצון עובד בעצם החיסרון, אז למה דווקא את זה ולא משהו אחר? אולי לא כרגע, כרגע הוא מרוכז בזה. למה? זה החיסרון הגדול. אבל זאת האמת. האם באמת מה שהכי חסר לו כרגע, מה חסר לו יותר, חופש כלכלי או מחלת סרטן? מה חסר לו יותר? כלכלי. לא, מה הוא מרגיש שחסר לו יותר, אבל מה באובייקטיבית חסר לו יותר? למה הוא יותר קרוב? מה הוא יותר קרוב? סרטן. ללהיות... לא, למה הוא יותר קרוב? ללהיות חולה סרטן או לחופש כלכלי? להיות לחופש כלכלי. אז מה חסר לו, אז אובייקטיבית, מה חסר לו יותר? מחלת סרטן. אז למה הוא לא רוצה את זה, כמו שהוא רוצה חופש כלכלי? זה איך נקרא איפור, הפכת פה, בפה, משהו. טוב. מה אתה חושב שחסר לך יותר? למה אתה יותר קרוב להגיע, למחלת סרטן או לחופש כלכלי? אני חושב שלחופש כלכלי. יפה. אז מה חסר לך יותר בעצם? למה אתה רחוק יותר? הסרטן. אבל מה אתה רוצה יותר? את החופש הכלכלי. למה לכאורה? אבל זה חסר לך יותר. תרצה יותר את מה שחסר לך. מה חסר לך יותר? תנינים שיוכלו אותך? או חופש כלכלי? אבל מה הסיכוי שיקרה פחות? תנינים שיוכלו אותך. זה חסר לך יותר. אתה צריך לרצות את זה יותר. משמע, זאת אומרת, מה המסקנה? אתה לא באמת רוצה את מה שחסר לך יותר. אתה רוצה את מה שאתה רוצה. ולכן אולי אפשר לומר שסיבה שאתה רוצה את מה שאתה רוצה, זה פשוט בגלל שאתה רוצה את זה. כנראה שאתה מחויב לרצות את זה. עכשיו, למה התשובה הזאת לא הגיונית? כי אתה אומר, כן, אבל לא באמת חושב שאני חייב לרצות את זה, כי אם הייתי חייב לרצות את זה, אז איך פתאום אני לא יכול גם לא לרצות את זה? עצם מה שאתה יכול לדמיין את עצמך לא רוצה את זה, זה כבר אומר שאתה לא חייב לרצות את זה. אתה אומר, כן, אז אם אני יכול לדמיין שאני לא רוצה את זה, ואני לא חייב לרצות את זה, אז למה אני רוצה את זה? כי זה חסר לי. רגע, זה שזה חסר לי, אני חייב לרצות את זה? אם אני חייב לרצות את זה, אז מה? אתה גם מבדיל בין חולה לבריא, אז אומר שאתה רוצה את חולה? לא, יש את המבדיל, זה אומר שיש תחושת חיסרון. אם יש תחושת חיסרון, זה מה שאתה רוצה, אבל האם אתה חייב לרצות בגלל תחושת החיסרון? לא, אני חייב לרצות בגלל שאני מבדיל בין משהו למשהו. נכון. מבדיל בין טוב לרע. אז למה אתה רוצה דווקא דברים מסוים ואתה לא רוצה דברים אחרים? למה דווקא את הטוב ולא את הרע? למה אתה רוצה דווקא את הצורה הזאת ולא את הצורה הזאת? אני חושב שהצורה הזאת זה סביבות. למה אתה רוצה שזה לך טוב? למה? למה? לא, אבל רגע, אתה חייב לרצות את הדבר? אז אומר, אני רואה יותר יתרונות. מה זה יתרונות? הדברים שחסרים לי. מה זה יתרונות? מה שאני חושב שיכול למלא... אבל הכל זה חיסרון, אתה פה. מה זה יתרונות? יתרונות זה הדברים שאני חושב שיכולים למלא את חסרוני. זה כמו שתגיד, גם מתנינים שיוכלו אותך יש לזה יתרון. גם שם יש יתרונות. כל הדברים שחסר לך זה יתרונות. מה זה יתרון? יתרון זה מה זה מוסיף לי. מה זה חיסרון? מה זה מחסיר ממני? עכשיו, מצד האמת, גם אם תנינים יוכלו אותך, יהיה לך הרבה יתרונות. יהיה עוד דברים שיש לך יותר. אם עולה יתרון וחיסרון, מה זה יתרון? מה יהיה לי יותר? מה זה חיסרון? מה יהיה לי פחות? עכשיו, מצד האמת, גם בדברים הרעים יש יתרונות. גם בדברים הרעים מביאים לך יותר בעיות, יותר צרות, יותר... זה גם יותר. אז זה גם יתרונות. יתרונות של מה שיש יותר, מה שחסר לך. חופש כלכלי מייצג אצלו דרך למלא יותר רצונות. מה גורם לדבר? אבל זה לא נכון בשכל. מה גורם לדבר להיראות בעיניך כיתרון? מה זה יתרון? זה מביא לי יותר משהו, אבל זה לא הגדרה לך, זה מביא לי יותר משהו שאני רוצה. ממלא יותר חסרונות. אם אתה רוצה יותר, זה חסר לך. אבל מה האמת, שגם אם אתה תהיה חולה עכשיו באיזו מחלה סופנית, זה גם מביא לך מלא דברים שחסר לך. חסר לך להיבקר בבתי חולים, וחסר לך אשפוז, וחסר לך זה, וחסר לך זה, חסר לך גם מלא דברים, גם חסר לך, זה חסר, יש לך אותם. יש לך אותם? לא, אתה מתכוון למה, אני פחות רוצה אותם. לא, אני רואה את זה...
כסף יכול למלא גם את הדברים האלה. אתה יודע כמה דברים יכול לתת לך מחלה שאין לך אם תהיה בריא, שלעולם לא תשיג אותה אם תהיה בריא? זה לא נכון, זה לא נכון. כסף יכול לתת לך איקס דברים, ומחלה יכול לתת לך דברים אחרים. זה לא רק העניין של עקרונות. אתה יודע, אם נגיד לדוגמה, נגיד תהיה נכה, כמה דברים חוויות תוכל לחוות שלא תחווה לעולם כבריא? זה חוויות שלא עולם תגיע אליהן. אבל מה שאני אומר, שעשו זה חיסרון. הסיכוי שלך, איפה היה סיכוי יותר גדול שהחיים שלך ישתנו? אם תזכה בלוטו או אם תהיה נכה? איפה יהיה שינוי יותר דרמטי? אם תהיה נכה. נכון? זאת אומרת ששם יש הרבה יותר חסרונות שמתמלאים, הרבה יותר כאילו שינויים שקורים. אז השאלה היא, מה גורם לדבר להיראות כיתרון? האם בעצם זה שהוא חסר? או בעצם זה שהוא חסר ואתה רוצה אותו? אבל למה אתה רוצה אותו? למה אתה רוצה אותו? אני חושב מה מחייב לצורה. אתה חושב שהוא טוב. למה אתה חושב שהוא טוב יותר? כי הוא חסר יותר? לא, יש לך פירוש עליו. אתה אומר, הכל חסר. ולמה יש לך פירוש עליו? אני רוצה את זה יותר מזה. למה אתה מעדיף להגיד שזה טוב? זה סלחה נעים פעם. ולמה זה סלחה נעים פעם? ככה. כי רצית אותו. ולמה רצית אותו? בכל מקרה, זה מוביל לפרדוקס. נכון. יש פה שאלה, מצד אחד אפשר להוכיח שהסיבה שאתה רוצה משהו זה כי אתה חייב לרצות אותו. כי אין שום הסבר אחר. כי כל הסבר שאתה תביא, אני אשאל לך, אז למה אתה לא רוצה את ההפך? למה אני רוצה את זה? כי. אז למה לא את ההפך? למה אני רוצה את זה? כי. אז למה לא את ההפך? לכן, על כוחך לומר, אתה יודע למה אני רוצה את זה? כי זה מה שאני חייב לרצות. מצד שני, שזה בעצם אומר שהצורה מחויבת. מצד שני, אתה יכול להגיד לא נכון, אבל הצורה לא מחויבת, אני לא באמת חייב לרצות את זה. בכל מקרה, ותשימו לב למשהו מעניין, שתמיד כשאני מסביר דברים, כשמגיעים לעומק, הסברים מתחילים עוד יותר קצרים. למה? למה? כי צריך להעמיק, ואז אתה נכנס לעומק, הסברים נהיים ארוכים. כאילו בשביל באמת, כי בעיקרון כל משפט פה יש מאחריו איזה הסבר שלם ולמה איך הגענו לזה שזה ככה. אבל בכל מקרה זה מוביל לככה. מצד אחד אתה יכול להוכיח שהצורה מחויבת, שזה אומר צורת הרצון מחויבת. מצד שני אתה יכול להוכיח, ובלי הצורה, אין משמעות למהות. מה מחיה את הכל? הצורה. מצד שאתה יכול להגיד לא נכון, המהות מחויבת. הרי אם לא היה חיסרון, לא היה רצון. אז עכשיו השאלה היא מה מחיה את מה? הצורה, את המהות, המהות, את הצורה. בין כך ובין כך, יש פה שתי הוכחות סותרות. מצד אחד אפשר להוכיח שהצורה היא מחויבת, הרצון הוא מחויב, מצד שני אפשר להוכיח, לא נכון, המהות היא מחויבת. כי אם לא היה תחושת חיסרון... אולי זה כמו מקום וזמן, זה בלי זה לא יכול להתקיים. מה? המקום בלי זמן. כאילו זה... אבל בוא נלך יותר מזה. מהות בלי צורה זה לא יכול להתקיים, וצורה בלי מהות זה לא יכול להתקיים. אז אתה אומר, אם צורה לא יכולה להתקיים בלי מהות, ומהות לא יכולה להתקיים בלי צורה, אז למה מקיים את מה? המהות את הצורה או צורה את המהות? בין כך ובין כך הגענו פה לשתי הוכחות סותרות, כי מצד אחד אתה יכול להוכיח שהצורה היא מהות, כי היא מחיה את המהות, ואתה יכול להגיד לא נכון, המהות היא מהות, כי היא מחיה את הצורה, ואז אתה יכול להגיד לא. המהות היא צורה של צורה, בקיצור אפשר להתחיל לשחק עם זה, ובכל מקרה, כל השאלה הזאת...